עכשיו, למה נראית לגבי תוצאות הבחירות? הבחירות, לא היו בחירות, אבל התוצאה שרואים עכשיו, שנתניהו הצליח להקים ממשלה. ממש רואים פה את ברכת הרבה, פשוט לא יאומן. זה הפעם החמישית, כן? ראש ממשלה, לא מצליחים להוריד אותו. אז כנראה יש איזו סיבה, יש איזו זכויות. אומרים שהוא קשור, אבל מבילנה, יש לו ברוך השם, בת חוזר בתשובה, שלמה, שגם בן, שבילים מקיים מצוות. נו, זה זכויות גדולות. חוץ מזה, את הזכות הגדולה שברוך השם, עוזר הרבה למדינת ישראל, קשרים, יצר קשרים. לא ספק, הרבה הרבה תורים, אין מה לדבר על זה. ויכול להיות, מה הטבלה מלמדת אותנו? דבר שאני יש להדגיש, אנשים תמיד לא מודעים לעניין הזה, שכל כך הרבה מילים שקשורות מופיעות בספר אחד, שמות, ורק בשני פרקים, למד ח', ממש סוף למד ח', וכמה פסוקים מלמד ח', פשוט זה לא יומן. צריך להיות, צריך common sense, להבין שמילים שקשורות ומה קשורות פה. דבר ראשון, חיפשנו השנה הזאת, בעת תשפ"א, נתניהו, הראש ממשלה, לא מופיע במשפט אחד, הראש ממשלה מופיע פה, הראש הפגישה הכי טובה, היא ממשלה, מעניין. יחד עם זה מעניין לציין שבעת תשפ"א זו שנה שראויה למשיח, רק צריך לעשות תשובה, לבן ישי, מופיע פה, בן ישי, שנה מאוד מסוגלת. אבל לא ספק הזכות של נתניהו זה שהוא מעריך שומרי תורה, מסורת, לא כמו לא עלינו לפיד ומראו ליברמן נגד התורה פותחים את הפה בצורה נוראה, גסה. וברור שהוא זכה שיש לאנשי תורה מימין ומשמאל, ברוך השם הולכים וגדולים יותר ויותר. הרבה יותר בעלי תשובה, הרבה אנשים מעקרים יותר את הערך של התורה, של הערכים. ועניין תורה מקיפה אותו, ממש תורה, התורה, לא התורה, זה לא סתם תורה של הפה. אבל ברור שזה גם משהו מעניין. יכול להיות המספר חמישה או ראש, כן, החמישי. יכול להיות מאוד מעניין. הכל בתורה, את הבלופרי של הבריאה, וחשוב להדגיש, כפי שאמרנו, שאנשים, אני יודע, אני רואה עד כמה הם מצומצמים ו... שאלים, אז זה גם, מילה הזאת אפשר למצוא במקום אחר, אבל לא מודעים דבר שזה מופיע בשטח קטן ביותר. ומילים שקשורות, אנחנו מדברים פה על השנה בעצב של פה, נתניהו, שהוא יהיה הראש ממשלה, וגם שנה שרויה לבן ישי, הוא נצח פה את התשובה, אנחנו התייחסנו בזה, וגם עצם זה שברוך השם מתייחסים בחיוב יותר, לשומרי התורה, דרי, אחרים, ברוך השם, וזה הזכות, כל זאת, גם ברכת הרבה וגם ברכות שסימנת, שמר לו בפירוש, לנתניהו, אתה תמסור את המטה למשיח, זה, אולי אנחנו כבר במה שהיה משיח נמצא פה באיזה מקום, אנחנו מאוד קרובים לתקופה הזאת, ויכול להיות, זה לא ספק, כשהם עושים, זה הפגישה הכי טובה, בית תשפ"א נתניהו, והראש ממשלה, יחד עם מעניין שבישראל כבר. טוב, נו, נקווה שבאמת צוררי ישראל, גם בחוץ וגם בפנים, כבר יכירו שזו לא הדרך להילחם בתורה, בקדושה, אלא לסמוך בעל. וגם האחרים שם, הימינה הזאת, גם כדאי שיוותרו קצת יותר דרך התורה, יכירו באמונה, ואז באמת יהיה ככה ממשלה לתפארת. כמה זמן זה יארך, לא יודע. אמנם מצאנו שיהיו בחירות רביעיות, אבל תמיד יש בחירות רביעיות. רק בשלושת הפעמים הקודמות שמצאתי, יצא פירוש תאריך, אבל פה לא, אם ככה, לא איזה כוונה לתקופה די ארוכה. אם כן, טבלה חשובה, באמת משמעותית, ונקווה בכל זאת שיכירו בערך התורה, התורה, ותורה, התורה שבעל פה,
תורה שבכתב, ואז נזכה לביאת בן ישי במהרה בימינו, נזכה לגאולה שלמה, במהרה בימינו נקווה, אמן.